נציב יום לרפואת ימיני ימנה בן קיברה, רפואה שלמה מהרה. נציב יום לזכות קבוצת שערי תשובה, זיווג הגון מהרה ליוכבד איבט בת יקות ג'קלין, תזכה לחתן ירא שמיים, בעל ענווה, מידות טובות ונחת מכל יוצא חלציה, אמן. אמן. התגברות הגשמיות, חורבן. בני האדם בגאוותם חושבים כמה שיפתחו את העולם הזה, וירבו במדעים להמציא המצאות, לשכללו ולהתעדן בו, יבנו עולם מתוקן. אבל טעות גדולה בידם, כבר רואים את זה. למה הביא אותנו המדע? הרס וחורבן של מדינות וכו'. כל התיקונים, ממש אומר המכתב מאליהו, אינם אלא קלקולים. כל הציביליזציה כערך התפתחותה מוסיפה חורבן. והם לא מבינים כי המידות הרעות מחבלות את הכל. לדוגמה, הצליחו לפתח רפואה ותרופה לסרטן. 5 בני אדם חיסלו אותם. אפשר לעשות חשמל בלי שיעלה כלום, חוץ מהסולר היום. אבל במנורות עשו את זה בשביל שיהיה תקלות וישרף, בשביל עוד פעם ועוד פעם. כל מה שממציאים, מישהו המציא שאפשר לנסוע עם רכבים על מים, חיסלו אותו. למה? כל החברות הגדולות שעובדות זה, וכל אלה של הנפט והזה, זה בעיה. ארצות הברית הבינה שהיא תלויה יותר מדי בדלק ממדינות אחרות, התחילה לפתח מתירס וכן הלאה. בקיצור, מנסים כל הזמן, אבל יש בזה חורבנות גדולים. אילו היו בני האדם נותנים, העולם היה משוכלל. זאת אומרת, אם היה אדם בבחינת נדיב, בעל נתינה, לא נטילה, כל אחד רוצה לקחת לעצמו. זה הדוגמאות. אנשים לא רוצים שאחרים יתפתחו והם יפסידו, אז הם מוכנים לחסל אותם. אם היו המידות מתוקנות והיו אנשים בגדר נותנים, שזה בדיוק מה שהשם רצה, עולם חסד ייבנה, שאנחנו נתדמה לו, והלכת בדרכיו, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו גומל חסדים, אף אתה. אם היו בחינת נותנים, מתקנים את המידות להיות נותנים, אז העולם היה משוכלל. אבל הקלקול זה שנוטלים, חוטפים, רבים, נלחמים, וממילא משתמשים בכל ההמצאות לחורבן בקלקול. טנקים, מטוסים, נשק, זה סייבר, להרוס, להיכנס לשני, להפריע, לקלקל, זה. בסוף משתמשים בכל השכלולים יותר להרס מאשר לבניין. כי העולם עדיין סובל. זאת אומרת, הרבה בעולם, לפחות שליש ויותר, רעבים. והעולם על מה שמוציא הנשק יכול לפרנס אותם מאוד בשנים. אם היו בחינת נותנים, טיסה אחת לחלל, שזה חרטה ברטה, לא נותן כלום חוץ מגאווה שרוחה, אפשר היה לפרנס את כל המדינות העניות והכל. בקיצור, הכל משתמשים לאגו, גאווה, בכל הפיתוח, הכל בסוף מביא לחורבנו של העולם. פעם היו צריכים לרכב על חמורים, 3 ימים להגיע ממקום למקום. בינתיים בדרך, בלכתך בדרך, היה לך זמן ללמוד תורה, להגיד משניות והכל. היום יש לך שיחת טלפון, אבל אתה לא מפסיק עם הטלפון. אתה לא 3 ימים, 30 יום בחודש אתה עם הטלפון.
ואתה לא מפסיק, נכנסת שיחה, יוצאת שיחה, יש וואטסאפ, יש טלגרם, יש זה, יש טיק טוק, מקטוק, לקחו לך את החיים, הקדמה והטכנולוגיה לקחה לבן אדם את החיים, אין לו חיים. גמר עם זה יש לו טלוויזיה, גמר עם זה יש לו רדיו, גמר עם זה יש לו... אין לו זמן, ההתפתחות חורבן. לא נשאר לאדם חיים עצמיים עם עצמו, אין לו. אתם מכירים את הסרטונים שרואים את כולם, זה בום, נתקע בעמוד, זה ככה. כן, כל המשפחה, כולם, זה אין זמן אחד עם השני לדבר אפילו. למשל, אומר המכתב מאליהו בזמנו, כן, בזמנו, זה לפני 100 שנה. קירוב המרחקים באמצעות מכונות המסע והטיסה, מה שהיום קרוי מטוסים. הלא בעין נראה עד כמה הם מחבלים. קודם, כל המלחמות היו מקלקלות רק במקום שלהם. היום נהיה חורבן עולמי, כי מטוס יכול להגיע מפה לשם, משם לפה, והחורבן עובר מדינות צ'יק צ'ק החורבן. פעם היית צריך להתקדם עם צבא, עם חרבות ועם זה, ולאט לאט, עד שאתה גומר מלחמה, זה מלחמה במקומה. ועד שאתה מזיז צבא ממקום למקום, הכל רגלי. מקסימום חלק על סוסים, חלק על זה, אבל זה היה לוקח, ועד שהיו הורגים, לוקח זמן. פה היום אתה מחריב מדינות בשניות. ועוד יש את הפצצות אטום, כשזה יגיע בגוג ומגוג, יא חביבי. 2/3 מהעולם ימותו מההתפתחות. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, כינוס לצדיקים, הנאה להם והנאה לעולם. כינוס לרשעים, רע להם ורע לעולם. כל מה שמתכנסים צדיקים יחדיו, יצא מזה רק טוב לעולם. וכל כינוס שמתכנסים רשעים, יצא רע לעולם. ואפילו שכל המצאה והתפתחות יכולה להיות לטובה, אבל רק אם ישתמשו בצדיקים. לא כמו הסדר העולמי החדש שכאילו בא לפתור לעולם בעיות, אבל בינתיים רוצה להתפטר מ4/5 של העולם, להשמיד את האנשים פשוט, שיהיה יותר אוויר, צפוף. וזה טעות של בני אדם שהם חושבים שאם יהיה התפתחות, תיקון המידות יהיה ממילא. בדיוק הפוך. שטות שאפילו טיפש שבטיפשים לא ראוי להיכשל בה. רק שיבוא מלך המשיח, אז ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ואז יהפכו בני אדם להיות נותנים. אבל רק אז. ועד אז העולם הזה לא יהיה מתוקן אלא חורבן אחרי חורבן. וזה דברי התרגום בישעיה, ס"ב א'. עד העבד פורקן לציון לא אניח לעממיה. כל זמן שלא יבוא הגואל, לא יהיה מנוחה לעמים בעולם. רק מלחמות חרב ודרב. המבט הזה על חוכמת העולם הזה מפורש בתורה. בהתחלה. בבראשית ד' כ"ב כתוב, תובל קין לוטש כל חורש נחושת וברזל. מה היינו אומרים על המצאה כזאת בימי קדם? איזה גאון, כל הכבוד, איך הקל עלינו את העבודה. למה? קודם היו חורשים את האדמה, איך? לא היה ברזל. היו לוקחים קנים או ענפים וככה חורצים באדמה, או עם אבנים, לוקחים אבנים שהן יותר שפיציות ועוברים בידיים. ככה היו חורשים בשביל לשים זרעים. ותובל קין
חידש להם כלי מתכות, והקל עליהם את העבודה, כדי שיוכלו להתפרנס בקלות. איי איי איי, איזה המצאת המאה. אבל חכמים זיכרונם לברכה פירשו שהתורה רואה בזה חורבן, כי הוא גדיל את הקלקול בחורבן בעולם. רש"י אומר תובל קין, תובל אומנותו של קין. תובל זה מלשון תבלין. הוא טיבל והתקין אומנותו של קין לעשות כלי זין לרוצחים. אז הוא הראשון שייצר כלי מלחמה שיוכלו להשתמש בהם רוצחים. אז מה יוצא? מצד אחד הוא עשה שיהיה קל לחרוש, מצד שני הוא גם פיתח כבר, והרוצחים כבר יכלו להשתמש. התורה בשמות כ"ב אומרת, ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. הרמב"ן אומר שהתורה אוסרת נגיעת הברזל באבנים של בית המקדש. כל כלי ברזל אשר להם פיות קורטות יקראו חרב. זאת אומרת, אם יש לך פה חד, שזה קורט, יכול לכרות, כל כלי ברזל אשר להם פיות קורטות יקראו חרב. למה חרב? בלשון חורבן. חורבן. הכלי שמשתמש בו מחריב. אבל אם יתמה שואל, למה נכללו כל כלי הברזל שגם התשמיש שלהם לטובה בשם חרב המחריב? למה אסרה התורה לא תניף עליהם ברזל בכלל? פשר הדבר, כי טרם יתוקן כל העולם במידות, אז ישתמשו בכל האפשרויות לרעה. כל זמן שבני אדם לא מתוקנים במידות, הם ישתמשו בכל הכלים, אפילו שמיועדים לטובה, לרעה. בשם החורבן, כולל את כולם. ורש"י אומר שם שהמזבח נברא להאריך ימיו של אדם. הרי אדם עם חטא, אז הוא בא מביא קורבן ומתכפר לו. ככה זה מאריך את ימיו. אז הקורבן בא למזבח, והמזבח מאריך ימיו. והברזל נברא לקצר ימיו. הברזל בסוף מקצר את ימיו. אתם יודעים שאפילו פירות וירקות שאתם חותכים בסכין, אתם פוגמים בוויטמינים וביכולת שלהם, כמו שהם טבעיים, לתת לכם את 100% שבהם. עצם החיתוך שאתה חותך או נעיצה של המזלג, זה כבר מפחית את הערך התזונתי שלהם. לא עשית שום דבר, מה עשית? רק חתכת, כן, נגע ברזל, זהו. אז כל העולם נברא בשביל שהאדם ישלים אותו. האדם הראשון נברא שלם, אבל בלי ברית, הוא צריך לעשות ברית. למה הוא צריך לעשות ברית? בשביל שהאדם צריך להשלים את עצמו. האדם נברא עם חסר והוא צריך להשלים. העולם נברא עם חסר וצריך להשלים. וזה מה שכתוב, אשר ברא אלוהים לעשות. אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא מבקש מאיתנו לעשות. ואז נעשה האדם שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, כי הוא משלים. זה כמו מכה בפטיש.
שהפעולה האחרונה היא גמר מלאכה. והיינו טרם שהכניס אדם בבריאה את חלקו, הבריאה נקראת חסרה היא. ואם אדם לא מתקן, אז זה חורבן. ככתוב אם לא בריתי יומם בלילה, שזה השלמה של מה שאדם צריך לתקן בעולם, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. אם עם ישראל לא מקבל את התורה, שזה השלמת העולם, כי בלי התורה אין תיקון מידות, אי אפשר להגיע לשלמות בעולם. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, ואם לא, לא הייתי שם בכלל לא שמיים ולא ארץ ולא בורא כלום. זאת אומרת, הם חוזרים להיות חורבן מעיקרם וחוזרים להיות תוהו ובוהו. הם לא בריתי. חוקות שמיים לא רצה. אז לא שמתי, אז מה היה? חוזר לתוהו ובוהו. יום השישי ויחולו השמיים. השתכללו. אבל אם לא, אם ביום השישי, יום שישי בסיוון לא יקבלו ישראל את התורה, ויחולו השמיים, אני מחלה אותם, מחזיר אותם לתוהו ובוהו. זה שאומר שהברזל נברא לקצר את ימיו, אם לא יתקן האדם את הבריאה, בהכניסו את הקדושה על ידי מעשיו. אז אנחנו צריכים לראות שאנחנו מכניסים קדושה במידות טובות, בכל מעשה ידינו, ובכל מה שהעולם פיתח אפילו. הנה, לפני שהתחלתי את השיעור, השתמשתי בוואטסאפ, לשלוח שעכשיו מתחיל שידור חי, ואנשים יצפו בשידור חי, ואחר כך יהיה שידור חוזר. ואנחנו משתמשים, הנה, במצלמה משוכללת, להעביר דברי תורה. אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. ויש אנשים מצלמים בזה תועבות. לוקחים מצלמות, עושים סרטים, עושים שטויות. מי שיש לו מידות טובות, משתמש בכל הכלים שיש בעולם לטובה. ויש כאלה משתמשים באותם כלים לרעה. מה ההבדל בין אלו לאלו? המידות הטובות או המגונות. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. המשך שבוע טוב. הרי אני מכוון לקיים